שלא יצטרכו למיטות בבית חולים, זה תורמים בני ישיבות. שיהיו פחות הרוגים במלחמות, זה תורמים בני ישיבות. מי מחזיק את עם ישראל, אתם חושבים? העבירות של החילונים או זכויות של הצדיקים? אם ככה, מי מייצר הכי הרבה מצוות אם לא בני ישיבות ששוקדים על התורה האהובה שבשבילה ברא הקדוש ברוך הוא עולמו, אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. אם לא התורה הזאת שהוגים בה יומם בלילה, לא הייתי בורא שמיים בארץ. בשביל מה? בשביל ג'ונגל של בני אדם? בשביל מה? שבן אדם ישמע רדיו ויגיד יא יא יא, או שישמע מוזיקה טראנס, בשביל זה הוא ברא את העולם. כשאנחנו עושים רצונו הוא מגונן עלינו, אנחנו לא עושים רצונו אין גשם, בצורת, פיגועים, מלחמות, לחצים מאומות העולם, תתכווצו עוד קצת, עוד קצת תתכווץ, מותק יש לכם עוד קצת מקום להתכווץ, תתכווצו עוד, עוד, עוד. וככה זה כל הזמן הולך ומתדרדר, לא שלום ולא בטיח, מלחמות, פיגועים, כלכלה על הפנים, הכל מצב גרוע. למה? למה שלא יהיה שלווה? נו, למה אין הצלחות גדולות בסגסוג? מה קרה? זכויות, יש לנו יותר מדי זכויות, אתם מבינים מה הבעיה שלנו? זכויות. זה הבעיה היהודים יקרים. אנשים לא מבינים מהי התכלית בחיים.